כתובות, דף ע"ו, מתחילים בעזרת השם, שש שורות מלמעלה, במילים רב אשי אמר. מספרים שהיה איזה בחור שרצה להקים בית בישראל, הציעו לו בת כלילת המעלות, כמעט מושלמת, חיסרון אחד יש לה. קשה לה לדבר, היא מגמגמת. אמר הבחור, בשבילי זה מעלה גדולה מאוד. ככה לפני שהיא תאמר מילים, היא תחשוב 10 פעמים. היא לא תצער אותי, היא לא תגיד לשון הרע, עד רבה מצוין. אבל יש לי תנאי, שלא תהיה טיפשה. חוכמת נשים בנתה ביתה, אני צריך שיהיה לה חוכמה. על זה אני לא מתפשר. נפגשו, שוחחו, נפרדו, והבחור אומר, השידוך הזה, הבת הזאת לא מתאימה לי. שאלו אותו מה קרה? אז הוא מספר, נכנסנו לחדר. והיא מתחילה, ש, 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 ש. דקה שלמה לקח לה לומר את המילה שלום. בשבילי זה לא מתאים. אמרו לו, רגע, אבל סיפרנו לך שהיא מגמגמת, אמרת שזה מעלה בשבילך. אומר, כן, אבל ביקשתי אישה חכמה. אישה חכמה שיודעת שלוקח לה דקה לומר שלום. דקה לפני שנכנסת לחדר היא מתחילה לגמגם. כשנכנסת לחדר היא כבר מוציאה את השלום. הרב הקדוש רבי שלמה מקרלין, ראש השנה, עומד לפני העמוד וצועק, המלך! יושב על כיסאי רם ונישא. נשמת קול חי בסוף, המלך! ואז הוא נעצר. הוא אמר, המלך ונעצר. אחרי התפילה שואלים אותו, כבוד הרב, למה נעצרת אחרי שאמרת המלך ורק אחרי הרבה זמן המשכת את התפילה? אמר הרב, כשאמרתי המלך, נזכרתי בסיפור במסכת גיטין דף נ"ו, שרבן יוחנן בן זכאי נפגש עם אספסיאנוס קיסר ואמר לו, המלך, אמר לו אספסיאנוס קיסר, אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? למה לא באת עד עכשיו? אומר הרב, נזכרתי. אם הקדוש ברוך הוא באמת מלך, למה נזכרתי מהמלכות שלו רק בראש השנה? איפה הייתי כל השנה? אז אם אנחנו מתגמגמים כשאנחנו אומרים המלך, למה להתחיל לגמגם בראש השנה? נתן לנו הקדוש ברוך הוא את חודש אלול. מתחילים לגמגם בחודש אלול, מגיע ראש השנה, אומרים המלך. ממליכים את הקדוש ברוך הוא באמת. כשאדם מגמגם, למה לגמגם כשאתה כבר פוגש את המיועד? תתחיל לגמגם לפני כן. אבל מגמגם אפשר לזהות אותו ישר בדקה הראשונה. ישנם מומים שקשה מאוד לזהות. זאת אומרת, יכול לקחת גם כמה חודשים עד שקולטים שהבן אדם הזה יש בו איזה מום. הלך בחור, קידש אישה, ואחרי כמה חודשים נודע לו שיש לה מום. אומר, אני לא מוכן לתת לה כתובה. אומר, האבא שלה, מה זאת אומרת? המום הזה לא היה כשאתה קידשת אותה. כשקידשת אותה לא היה בשום מום. המום נולד לאחר מכן, אחרי הקידושין. זה המזל שלך. אתה צריך לשלם את כל הכתובה. אז במשנה למדנו, תלוי איפה המום נמצא. זאת אומרת, באיזה מקום? האם בבית אביה או בבית בעלה? כי הרי בזמנם היו מתחתנים, אז היה קודם קידושין, היה מקדש אותה, והיא הייתה נשארת עדיין בבית אביה, ורק אחרי תקופה היה מכניס אותה לביתו, לבית בעלה, זה היה הנישואין, היה מכניס אותה לחופה. אם כשעדיין בבית אביה נמצאו בה המומים האלה, אז הבעל נאמן לומר שהיו בת המומים עוד לפני הקידושין, ואם האב רוצה להוכיח שלא, הוא צריך להוכיח, צריך להביא הוכחה. אבל אם מצאו את המומים האלה כשהיא כבר הייתה בבית בעלה, אז האבא נאמן לומר שבזמן הקידושין לא היה בה את המום, והוא נולד לאחר מכן. ואם הבעל רוצה לומר שהיה תמום לפני הקידושין, הוא צריך להוכיח. כך נאמר במשנה.
והקשנו לכאורה המשנה סותרת את עצמה. כי בתחילת המשנה, כשנמצאו עמומים בבית אביה, אנחנו אומרים שהבעל נאמן לומר שהעמומים האלה היו לפני הקידושין. זאת אומרת, כמו דעתו של רבי יהושע שאומר שכשיש אחד עם חזקת ממון ויש אחד עם חזקת הגוף, זה שיש לו את חזקת הממון הוא נאמן, כמו כאן. הבעל יש לו את חזקת הממון, הכסף אצלו. אתה רוצה את הכתובה? תוכיח שאני חייב לך, מוציא מחברו עליו הראיה. לעומת זאת, האישה, יש לה חזקת גוף, למה שתחשוב שיש בה מום? סתם בן אדם אין בו מומים, סתם בן אדם בחזקת שאין לו מומים. אז אתה רוצה לומר שהיה מום, תוכיח אתה. זאת אומרת, חזקת הגוף אצל האישה וחזקת הממון אצל הבעל. והולכים אחרי חזקת הממון ואומרים שהבעל נאמן לומר שהמום היה לפני הקידושין, ואם הבא רוצה את הכתובה, צריך להוכיח. לעומת זאת, בחלק השני של המשנה, שכשהמומים נמצאו בבית הבעל, אנחנו אומרים שהאבא נאמן לומר שהמומים האלה נולדו אחרי הקידושין. למה? כי יש חזקת גוף שכנראה לא היו מומים. אם הבעל רוצה להיפטר מהכתובה, צריך להוכיח שהמומים נולדו לפני הקידושין. וזה כמו דעתו של רבן גמליאל, שאומר שכשיש חזקת ממון מול חזקת הגוף, אז בעל חזקת הגוף הוא זה שנאמן. אז תירצנו, אמרנו שיש על זה שלושה תירוצים, הבאנו את שני התירוצים הראשונים בדף ה-NH. תירוץ הראשון זה דעתו של רבי אלעזר, שבאמת תחילת המשנה זה דבריו של רבי יהושע שהולכים אחרי חזקת ממון, וסוף המשנה זה כמו דבריו של רבן גמליאל שהולכים אחרי חזקת הגוף. בסדר? תירוץ השני זה היה תירוץ שתירץ רבה. הוא אומר כל המשנה כולה כמו דעתו של רבן גמליאל שהולכים אחרי חזקת הגוף. ואם ככה מובן למה בסוף המשנה נאמר שאם נמצאו המומים בבית הבעל, האבא נאמן לומר שהמומים האלה נולדו אחרי הקידושין, ואם הבעל רוצה להיפטר מהכתובה, הוא צריך להוכיח שזה היה לפני כן, שכבר הייתה עם המום הזה בזמן הקידושין. ואם כן תשאל למה בתחילת המשנה נאמר שאם המומים נמצאו בבית האב, אז הבעל נאמן לומר שהמומים היו לפני הקידושין, למה לא הולכים אחרי חזקת הגוף? התשובה היא שהחזקה הזאת הוראה, זאת אומרת, החזקה הזאת היא כבר לא כל כך חזקה, כי יש דבר שמחליש את החזקה. מה הדבר שמחליש את החזקה? כי בפועל אנחנו רואים שנמצאו במומים. זאת אומרת, חזקת הגוף שאין מומים, אבל בפועל ראינו שיש מומים, ואנחנו רואים שהמומים האלה נמצאו בבית אביה. אז אנחנו אומרים, כאן נמצאו, כאן היו. כנראה שהמומים האלה כבר היו כאן בבית אביה עוד לפני הקידושין. כאן אנחנו באים עכשיו לתירוץ השלישי. רב אשי גם אמר שהמשנה כולה היא כמו דעתו של רבן גמליאל, ולכן מובן למה כשהמומים נמצאו בבית הבעל, האבא נאמן לומר שהמומים האלה נולדו אחרי הקידושין, ובזמן הקידושין לא היה מומים, ולכן מגיע לכתובה, ואם הבעל רוצה להיפטר, הוא צריך להוכיח שהמומים היו לפני הקידושין. ואם תשאל למה ברישא, למה בתחילת המשנה כתוב שאם המומים נמצאו בבית אביה, הבעל נאמן לומר שהמומים האלה היו לפני הקידושין, ואביה לא נאמן, כמו שרבן גמליאל סובר שבדרך כלל חזקת הגוף היא הקובעת, אז אבא יכול לטעון, לבת שלי יש חזקת הגוף שלא היה בה מומים? מה אתה רוצה, חזקת הגוף בשביל הבת שלך? הרי יש הבדל מאוד גדול כשהבת היא בבית אביה לכשהיא נמצאת בבית בעלה, ומדברים פה כשהיא נערה, עד גיל 12 וחצי בערך. שהכתובה, אם היא רק הייתה מאורסת, כשהיא מקבלת גט זה הולך לאביה, אבל אם היא הייתה נשואה, זה הולך לעצמה. לכן, כשהיא בבית אביה, אם היא רק קיבלה קידושין, אז מי שבא פה לטעון מול הבעל שמגיע הכתובה, זה האבא. האבא רוצה להשתמש עם חזקת הגוף של הבת? לא, זה לא מועיל. רישא, כמו שהגמרא מביאה, שנמצאו עמומים כשעדיין הייתה ארוסה בבית אביה, האבא צריך להביא ראיה. הוא לא נאמן לומר שהעמומים נולדו
אחרי שהיא קיבלה את הקידושין, אפילו שיש לה חזקת הגוף, כי כשהאבא תובע, זה דומה למי שבא לשני ואומר, מנה לאבא בידך. דיינו, היית חייב כסף לאבא שלי, ואני היורש. שאז לא מועיל חזקת הגוף. לא מועיל חזקת הגוף של מישהו אחר, כשאני בא לתבוע. וכשהיא עדיין נערה, לפני שהיא ניסית, זכות הכתובה להביאה, חזקת הגוף שלה לא מועיל לטענה של האב. ולעומת זאת בסיפה, שהיא כבר נשואה בבית בעלה, וכשהכתובה תגיע, היא תגיע אליה, והיא זו שטוענת מול הבעל שמגיע לכתובה, אז חזקת הגוף שלה מועיל לעצמה. וזה כמו שאדם אומר לשני, מנה לי בידך. אתה חייב לי כסף, ולי יש חזקת הגוף. אז החזקה הזאת מועילה. מקשה הגמרא איתווי רב אחא ברי דרב אביה לרב אשי. הברייתא מביאה שרבי מאיר שאמר, בחלק השני של דבריו, שאם נמצאו במומים שהיא כבר נשואה בבית הבעל, האבא נאמן לומר שהמומים האלה נולדו אחרי הקידושין, ואם הבעל רוצה להיפטר מכתובה, הוא צריך להוכיח שכשהוא קידש אותה כבר היו בתמומים האלה. מודה רבי מאיר, במומים כאלה, הראויים לבוא אמה מבית אביה, שראוי שיהיו בה כבר מבית אביה, שעל אהב להביא ראיה שהמומים נולדו אחרי הקידושין. כי אם זה מום שאפשר לומר שהוא כבר היה בבית אביה, אנחנו אומרים שכנראה זה היה בבית אביה לפני האירוסין, לפני הקידושין. והמי, למה לא מועילה חזקת הגוף? הרי היא נשואה. והטענה שלה זה טענת מנה לי בידך, הוא, לטענה שהיא טוענת שהיא רוצה את הכסף כי היא כבר נשואה. אז למה לא מועילה חזקת הגוף? תרצת הגמרא, מה זאת אומרת מומים הראויים לבוא עמה מבית אביה? לא כל מום שאפשר לומר שהיה בה בבית אביה, אלא אחר במה הסכינן, במום שבוודאי היה בה בבית אביה. איזה מום? אחר במה הסכינן, בוודאי, מום שבוודאי היה בה בזמן שהיא נולדה. למשל, באצבע יתרת, במקום 5 אצבעות, יש לה 6 אצבעות. שאת הגמרא, אם המום הוא שיש לה אצבע יתרת, אצבע נוספת, אז מהי ראיה, איזה ראיה האבא יכול להביא? שמה, שהמום נולד אחרי האירוסין, מה נולדה לה אצבע אחרי האירוסין? תרצת הגמרא, אבא יכול להביא ראיה, דאבל ראה את המום והוא הסכים לזה, הוא ויתר, נתפייסו. אם הוא מוכיח שהבעל הסכים, אז הבעל לא יכול לטעון מכך טעות, והוא חייב לתת כתובה מושלמת. היה יהודי חשוב בשם יחזקאל. היו לו 2 בנים שהיו תלמידים של שמואל. אחד זה רב יהודה, והשני רמי, רמי בר יחזקאל. 2 האחים האלה, רב יהודה ורמי בר יחזקאל, למדו אצל שמואל, ויש ביניהם ויכוח מה דעתו של שמואל במקרה הבא. הראשון שמביא את דעתו זה רב יהודה. אמר רב יהודה, אמר בשם שמואל. יש 2 אנשים, אחד יש לו פרה והשני יש לו חמור, והם רוצים להחליף ביניהם. יש קניין חליפין. ברגע שאחד מושך את של השני, השני זוכה בשלו. זה נקרא קניין חליפין. המחליף פרה בחמור. ואומר בעל הפרה לבעל החמור, הנה כאן יש את הפרה. תמשוך, תעשה קניין משיכה בפרה, ואז תקנה אותה, ובאותו רגע אני אקנה את החמור שלך בקניין חליפין. ומשך בעל החמור את הפרה.
טוב. נותנים יד אחד השני, מזל וברכה, שותים לחיים, לך תהנה עם הפרה. עכשיו, איפה החמור שאני זכיתי בו? על זה שם באה אורווה. קח את המפתח, תוציא את החמור. חמור חמורותיים זה, משהו מיוחד. הולך לקחת את החמור, והנה הוא רואה שהחמור רובץ, יושן, מת. רץ מהר בעל הפרה לבעל החמור. אומר לו, אדוני, תחזיר לי את הפרה, החמור שלך מת, אי אפשר לעשות קניין איתו בכלל. אין קניין חליפין ולא שום דבר. כל הקניין חליפין עומד על זה שיש כאן פרה ויש חמור, ואתה קונה את הפרה, אני קונה את החמור, אבל אם החמור שלך מת, אז כל הקניין בטל. לא הספיק בעל הפרה למשוך את החמור, בעל הפרה לא הספיק ללכת לקחת את החמור מהאורווה, עד שמת החמור, הוא בא לשם, הוא רואה שהחמור מת. אנחנו לא יודעים עכשיו מתי החמור מת. איזה משמעותי מאוד. כי אם באמת החמור היה חי בזמן קניין החליפין, אז בעל הפרה הפסיד. כי בזמן הקניין החמור היה חי. הוא זכה בו, הוא מת ברשותו. אבל אם החמור כבר היה מת בזמן קניין החליפין, אז לא היה שום קניין חליפין. אז מה שבעל החמור משך את הפרה, אין איזה שום משמעות, אין בזה שום קניין. כל הקניין מתבסס על זה שהחמור חי. ואם כן, הפרה נשארת ברשותו של בעל הפרה, ובעל החמור הפסיד שהחמור שלו מת. שאלה, מי נאמן? בעל הפרה או בעל החמור? כל אחד רוצה לטעון שהחמור מת ברשותו של השני. אומר רב יהודה בשם שמואל, שבעל הפרה נאמן, שהחמור היה מת בזמן הקניין. ואם בעל החמור רוצה להוכיח שהוא זכה בפרה, ובעל הפרה הפסיד שהחמור שלו מת, שילך להביא הוכחה שהחמור היה חי בזמן הקניין. על בעל החמור מוטלת חובת ההוכחה להביא ראיה שהיה חמורו קיים בשעת משיכת הפרה. אם הוא לא מביא ראיה, מחזירים את הפרה לבעל הפרה. וטענתו נקלה, אומר רב יהודה, יש הוכחה להלכה הזאת מדברי המשנה של קלה. שלמדנו שקלה שקידשו אותה ונמצאו בה אחר כך מומים, ויש ויכוח בין אביה לבין הבעל, מתי נמצאו המומים, לפני הקידושין או אחרי הקידושין. במשנה הזאת יש הוכחה לדין הזה של שמואל. שואלת הגמרא, היי קלה, הרי יש שם במשנה שני חלקים. תחילת המשנה, שהמומים נמצאו בבית אביה, שאז הבעל נאמן שהמומים היו בשעת הקידושין, הולכים אחרי חזקת ממון כמו דעתו של רבי יהושע. ויש את החלק השני של המשנה, אם נמצאו המומים בבית הבעל, אם המום נמצא בבית הבעל, אז האבא נאמן לומר שהמומים האלה נולדו אחרי הקידושין, והולכים אחרי חזקת הגוף שלא היו במומים, כמו דעתו של רבן גמליאל. ואם הבעל רוצה להיפטר מהכתובה, הוא צריך להוכיח שהמומים האלה היו בשעת הקידושין. אז איזה חלק במשנה? זה הוכחה לדבריו של שמואל, היי קלה. עכשיו, הגמרא כעת סוברת כמו התירוץ הראשון, כמו התירוץ של רבי אלעזר, שתחילת המשנה זה כמו דעתו של רבי יהושע, וסוף המשנה זה כמו דעתו של רבן גמליאל. ולפי זה, בעצם רבי יהושע, הוא יסבור גם אם המומים נמצאו בבית הבעל, שהבעל נאמן שבשעת הקידושין היו במומים. לעומת זאת רבן גמליאל, זאת אומרת, אמנם סוף המשנה זה כמו דעתו של רבן גמליאל, אבל הוא יסבור גם את תחילת המשנה, שהולכים אחרי חזקת הגוף, ואבא נאמן לומר שהמומים נולדו אחרי הקידושין, גם אם המומים נמצאו בבית אביה. אז בעצם השאלה כאן, היי קלה, איזה חלק במשנה של קלה, בעצם השאלה היא, האם ההוכחה היא מדברי רבי יהושע שסובר שהולכים אחרי חזקת ממון, או
ההוכחה היא מדברי רבן גמליאל שאומר שהולכים אחרי חזקת הגוף. אי לימה, אם תרצה לומר הוכחה מדבריו של רבי יהושע, שהולך אחרי חזקת ממון, אפילו במקום שהשני יש לו חזקת גוף, ולכן הוא אומר, קלה שנמצאו בה מומים, כשהיא עדיין בבית אביה, הבעל נאמן לומר שבשעת הקידושין היו בה המומים האלה, כי הוא מוחזק בממון, אתה רוצה להוציא ממני את הכסף של הכתובה, תוכיח שלא היה במום בזמן הקידושין, אלא המום נולד אחר הקידושין. ואבא צריך להביא ראיה שבזמן הקידושין לא היה במומים והם נולדו לאחר הקידושין. ורבי יהושע יסבור שהבעל נאמן גם במקרה השני במשנה. כי הרי לפי רבי אלעזר, במקרה השני של המשנה נשנה לפי דעתו של רבן גמליאל, אבל רבי יהושע במקרה השני של המשנה יסבור גם שם, שגם אם המומים נמצאו אחרי הנישואין, כשהיא כבר בבית בעלה, גם כן הבעל נאמן שבשעת הקידושין היו במומים, היה בה את המום הזה. אם כן נמצא, שלפי דעת רבי יהושע, גם במקרה שנמצאו המומים, כשהיא בבית בעלה, ועל אף שיש לו חזקת הגוף שלא היה במומים, אף על פי כן, האב לא גובה את הכתובה. או הבת לא גובה את הכתובה. אם כן, גם לגבי המחליף פרה בחמור, בעל החמור לא קונה את הפרה. כי יש כאן ספק אם הקניין חל. ואפילו שהספק לא נולד ברשותו של בעל החמור, אלא ברשות בעל הפרה, כשכבר החמור היה אמור להיות ברשות בעל הפרה. אף על פי כן, מכיוון שבעל הפרה הוא יש לו חזקת ממון, כי הוא היחיד שיש לו כעת פרה חיה, חמור הרי מת, הוא נאמן. אז זה ההוכחה. דוחה הגמרא מדם וכי יש דמיון. בין קלה לבין המחליף פרה בחמור. הטעם, קלה בבית אביה, אתה רוצה להוציא מהבעל את הכסף של הכתובה, הוא מוחזק בכסף. אז אם מייתי אב ראיה, אם האבא מוכיח שבזמן הקידושין לא היו במומים והבעל מחויב, ומפיק, הוא מוציא את הממון מהבעל, ואם הוא לא מביא ראיה, אמנם יש לו חזקת הגוף שמן הסתם לא היה במומים, אבל זה לא מועיל מול חזקת ממון. כי הרי זה דעתו של רבי יהושע, שחזקת ממון הוא קודם לחזקת הגוף. אבל האחה, מחליף פרה בחמור, הרי מייתי בעל חמור ראיה שהמקח חל, והוא מעמיד ומוקים את הפרה שהיא תישאר בחזקתו, כי הוא כבר החזיק בפרה. מניין לשמואל שאם הוא לא הביא ראיה, לא נשאיר את הפרה ברשותו, ונעמיד בחזקת הגוף שמן הסתם החמור היה חי בזמן שהוא משך את הפרה, ואם כן תשאיר את הפרה אצלו. זה לא פה נושא שאתה בא להוציא כסף ממישהו, אלא אתה בא להשאיר את הפרה אצל זה שכבר החזיק בה. אז מה בכלל ההשוואה בין הסיפור של קלה לסיפור של מחליף פרה בחמור? בהמשך הגמרא תתרץ את זה, אבל לפני כן אני מנסה להוכיח אולי מהמקרה של המשך המשנה, שזה דעתו של רבן גמליאל. אלא אמר רבי אבא, ההוכחה היא מקלה בבית חמיה, דיינו מהחלק השני במשנה שרבי אלעזר העמיד את זה כמו דעתו של רבן גמליאל, שסובר שכשיש חזקת ממון מול חזקת הגוף, חזקת הגוף גובר, דיינו. אמנם הבעל, הממון אצלו, את הבעל הוציא ממנו את הכתובה, אבל מצד שני, האב והקלה, הם יש להם חזקת הגוף שלא היה מום, והם נאמנים. כמו הסיפור של קלה בבית חמיה, דיינו בבית בעלה במילים אחרות.
שהאבא נאמן לומר שהמומים נולדו אחרי הקידושין ובזמן הקידושין לא היו במומים, ואם כן, לא היה פה מכך טעות, ואם כן, הבעל חייב לשלם את הכתובה. ואם הבעל רוצה להיפטר, הוא צריך להוכיח שהמומים האלה היו בזמן הקידושין. והרי לפי רבי אלעזר, שמעמיד את תחילת המשנה כמו רבי יהושע וצופה כמו רבן גמליאל, כבר אמרנו שבעצם אותו רבן גמליאל שסוף המשנה הולך כמו שיטתו, הוא יסבור את אותו דעה גם בתחילת המשנה. הוא חולק על רבי יהושע גם במקרה של קלה בבית אביה, שנמצאו במומים בבית אביה. גם אז האבא נאמן שהמומים נולדו אחרי הקידושין. ואם הבעל רוצה להיפטר מלשלם כתובה, יצטרך להוכיח שהם היו בה בזמן הקידושין. ואף על פי שהבעל רוצה להשאיר את הממון אצלו, הוא צריך להוכיח שהוא יכול להשאיר את הממון אצלו. ואפילו שהספק לא נולד ברשותו, אלא בבית אביה. אז אותו דבר גם כאן, מוציאים את הפרה מבעל החמור שמחזיק בה מספק, אפילו שהספק לא נולד ברשותו. אף על פי כן, מוציאים את הפרה ממנו. שואלת הגמרא, והקטי לא דמי, עדיין אי אפשר לדמות בין מחליף פרה בחמור לקלה. האטם, קלה שנמצאו במומים, האישה יש לה חזקת הגוף, ולכן אנחנו אומרים, על פי חזקת הגוף אנחנו אומרים שמן הסתם לא היו במומים, אלא כמה שיותר מאוחר נולדו במומים. אנחנו אומרים שזה היה אחרי הקידושין. ולכן, בעל מביא מייטי ראיה שהמומים היו בשעת הקידושין, ובזה הוא מראה עלי לחזקה שדאב. ואם הוא לא הביא ראיה, מעמידים את האישה על חזקתה, בחזקת הגוף, שלא היו במומים, בזמן הקידושין, ומגיע לכתובה. אבל הכה, במחליף פרה בחמור, אם מעמידים את החמור על חזקתו שהוא היה חי, אז כנראה הוא מת אחרי הקניין, ובזמן החליפין הוא היה חי, אז בעל הפרה זכה בו, והוא הפסיד. למה אומר שמואל, בעל החמור מייטי ראיה, שהמקח חל, ומוקים חזקי בידי, ואז הוא מחזיק את הפרה אצלו. ואם הוא לא מביא ראיה, מוצאים את החמור מחזקת הגוף שלו שהוא חי, ואומרים שהוא היה מת בשעת הקניין. והמקח לא חל. עד רבה, תגיד שהחמור היה חי, ובעל הפרה זכה בו, והוא מת ברשותו. אלא אמר רב נחמן בר יצחק, באמת כמו שפירשנו בהתחלה, ההוכחה של שמואל היה מדין קלה בבית אביה. ששם הבעל נאמן לומר שבזמן הקידושין כבר היו במומים והוא לא צריך להוציא את הממון מרשותו, הוא לא צריך לשלם כתובה, אלא אם כן האבא מוכיח שהיו במומים רק אחרי הקידושין. ובזמן הקידושין לא היה במומים. ומה שהקשינו ששם, הסיבה שחזקת הגוף לא מועילה, כי הבעל, הכסף אצלו, את הבעל הוציא ממנו כתובה, אז לא מועיל חזקת הגוף להוציא כסף מהבעל. אבל לעומת זאת, במחליף פרה בחמור, הרי בעל החמור כבר משך את הפרה, הוא כבר מוחזק בזה. למה חזקת הגוף, שאנחנו אומרים שהחמור בחזקת שהיה חי כמה שיותר זמן, לא יועיל שהפרה תישאר ברשותו? התשובה היא, ולקידושין. מה שהבאנו הוכחה מקלה, זה לא מהכתובה, אלא מכסף הקידושין, שהאבא מוחזק בו כבר. קיבל כסף קידושין מהבעל, הרי התורה נותנת זכות לאבא לקבל כסף קידושין של ביתו קטנה, ביתו נערה, עד גיל 12 וחצי. ואם מתברר שהיו בה מומים בזמן הקידושין, האבא צריך להחזיר לבעל את כסף הקידושין. וכל זמן שהאבא לא מביא ראיה שהמומים נולדו אחרי הקידושין,
אז כמו שהבעל לא חייב לתת כתובה, אבא צריך להחזיר את כסף הקידושין. אפילו שהוא מוחזק בכסף, הוא לא יכול להשאיר את זה אצלו. אפילו שיש חזקת הגוף, שהאישה לא היו במומים בזמן הקידושין. אז אם כן אותו דבר, בעל הפרה מוציא את הפרה מיד בעל החמור אפילו מספק, ובעל החמור לא מועיל לו חזקת הגוף שהחמור בחזקת חי. פילי פליי. אומרת הגמרא, ולא תימה, אל תאמר שהדין הזה, שאם האבא אין לו ראיה, שבזמן הקידושין לא היו לה מומים, הוא צריך להחזיר את כסף הקידושין, אל תאמר שזה אליבא דמאן דאמר, שאומר במסכת בבא בתרא, כסף קידושין שהבעל נתן לאישה, ובסוף לפני הנישואין הוא מת. לאו לטיבוי ניתנו, מלשון לטבוע. זה לא ניתן בשביל שזה יהיה יטבע כמו יטבע בנהר, דיינו לאבדון, זה לא ניתן לאבדון. אלא אם בסוף הוא מת לפני הנישואין, מחזירים את הכסף ליורשים שלו. אז אם כיוון שכך, גם כשנמצאו במומים, אז האבא מחזיר את הקידושין. אלא אפילו למנדה אמר שסתם אדם שמקדש אישה, כסף קידושין, לטיבועין ניתנו, הם כן הולכים לאבדון, כי אפילו אם לפני הנישואין, אחד מהם ימות, הכסף לא חוזר לבעל או ליורשיו. הנמילי, מתי זה לא חוזר? כשהקידושין היו קידושי ודאי, אלא שלא היה נישואין. אבל כשהקידושין עצמם היו קידושי טעות כי נמצאו במומים, אם מייתי ראיה, אם האבא מביא ראיה שבזמן הקידושין לא היו את המומים האלה, והקידושין היו כדין, הנה, אז הכסף נשאר אצלו. אבל אם הוא לא יכול להביא כזאת ראיה, הכסף לא נשאר אצלו, הוא צריך להחזיר את זה לבעל. מביאה הגמרא קושיה מברייתא מיטיבי. בהמה שמותרת באכילה, היא מותרת רק בתנאי שהיא לא נבלה או טרפה. מה ההבדל? נבלה זה בהמה שמתה לא על ידי שחיטה כשרה. או שהיא מתה מעצמה, או שהשחיטה לא הייתה כראוי, או שהמיתו אותה. בכל אופן, לא שחטו אותה כדין. היא נקראת נבלה. טרפה זה בהמה שאפילו אם היא נשחטה כדין, אבל היה בה איזשהו מום פנימי, ולכן היא אסורה באכילה. כאן אנחנו מדברים על טרפה. אחת הטרפות זה אם ניקב בית הכוסות, זה מקום בראש הקרס של הבהמה, ששם מעקלים את האוכל. בהמה שהיא מעלת גרה, יש לה שם כמה חלקים, כמו שמובא בהרחבה במסכת חולין. ואחד מהחלקים זה הבית הכוסות, שהדופן של הקרס הזה הוא כפול, והוא עבה. עכשיו, אם יש מחט שנקבע את כל הדופן, נקב מפולש, הבהמה היא טרפה. אבל אם זה נקב לא מפולש, אז אפילו שהמחט נמצאת אחרי השחיטה, רואים שיש מחט באובי, היא תחובה באובי של בית הכוסות, מבפנים, זאת אומרת, יכול להיות שהבהמה ביחד עם התבן שאכלה, אכלה איזשהו מחט, והמחט עשה לה נקב מבפנים בתוך הקרס, בבית הכוסות, וזה עשה איזה, זה ככה נדחב, אבל זה לא עשה נקב מפולש. זה רק מצד אחד. הנקב הפנימי ניקב, הדופן הפנימי ניקב, אבל הדופן החיצוני סותם את הנקב הזה, כי זה לא נקב מפולש. אז היא קשרה. אבל אם היא נקבעה משני צדדים, המחט עבר את כל האובי של, בית, של הקרס של בית הכוסות, של הדופן של בית הכוסות, עד ש... המחט ניקב את כל האובי, אז אם הנקב הזה היה מהחיים של הבהמה, היא טרפה. אבל אם זה, המחט נדחב שם אחרי שהיא כבר נשחטה, אין בעיה. איך נדע? יש סימן. אם נמצא על המחט, נמצא עליה משהו דם, קורת דם, בידוע
שהנקב הזה הוא נעשה לפני השחיטה והטריפה. אבל אם לא נמצא עליה המחת קורת דם, בידוע שהוא נעשה, נדחף שם המחת לאחר השחיטה והיא קשרה. ואם נתרפה והוגלד אלה יובש על פי המכה, בידוע ששלושה ימים קודם השחיטה, כבר הבהמה הזאת ניתה טריפה. למה המשמעות של זה? שאם הטבח קנה את הבהמה מהסוחר בתוך אותם שלושה ימים, אם מתברר אם כן שהיא כבר הייתה טריפה בזמן שהוא קנה אותה, זה מקח טעות. ואם עדיין לא הוגלד פי המכה, ולא יודעים אם היא ניתה טריפה לפני הקניין או אחרי הקניין, והטבח תובע שהוא רוצה שיחזיר לו את הכסף כי זה מקח טעות, כי הוא לא התכוון לקנות בהמה שהיא טריפה, המוציא בחברו עליו הראיה. הטבח צריך להביא ראיה שכשהוא קנה את הבהמה כבר הייתה טריפה. ואם יעיב טבח דמי, אם נאמר שמדובר פה שהטבח השוחט כבר נתן את הסכום של הבהמה למוכר, גם כן באי לעיתויי ראיה ומפיק. הוא יצטרך להביא ראיה שהייתה טריפה בזמן שהוא קנה אותה, ולהוציא את המעות מהמוכר. והמאי, למה הוא צריך להביא ראיה? הרי שמואל אומר שאם יש ספק במקח, הוא מדבר על המחליף פרה בחמור, שיש ספק, בעל החמור צריך להביא ראיה שהחמור היה חי בזמן הקניין, כדי להישאר מוחזק בפרה. למה? כי מה שנערה זה בחמור שלו, בבהמה שלו. אז הוא זה שצריך להביא ראיה. אז אם כן, גם כאן המוכר שהוא בא לבהמה, לא הייתה ראיה, הוא יצטרך להביא ראיה שבשעת המקח הבהמה שלו לא הייתה טריפה. ונוקים ויעמיד את המעות בידיים שלו, ואם הוא לא יביא ראיה, נאמר שהוא צריך להחזיר את הכסף לטבח, כי הרי הראותה הוראה חזקה בבהמה שלו. תרץ את הגמרא. מה שכתוב, המוציא מחברו עליו הראיה, מדובר במקרה שהוא לא שילם עדיין, הטבח עדיין לא שילם. מדלא יעיב טבח הדמי. ומי שתובע כעת זה המוכר, הוא תובע שישלמו לו, שהטבח ישלם לו. והוא באמת צריך להביא ראיה, כי הוא ראה, ניתה ראותה בבהמה שלו עצמו. אם הוא רוצה שישלמו לו, שיוכיח שהבהמה שלו לא הייתה טריפה בזמן הקניין. שואת הגמרא, מהי פסקה? הרי בכל אופן, המוכר צריך להביא ראיה, בין אם הוא מוציא מעות מהטבח, ובין שהטבח לא יוכל להוציא ממנו את הכסף שהוא שילם כבר. אז למה התנא של הברייתא כותב זה שצריך להביא ראיה, הוא קורא לו בשם מוציא. למה הוא קורא למוכר בשם מוציא? מה, תמיד הוא בא לגבות את הכסף? מה, הוא לא יכול להיות שמדובר פה שהוא קיבל את הכסף לפני שהוא נתן את הבהמה? ואם כן, הוא המחזיק? מי אמר שהוא תמיד המוציא מחברו? מי אמר שתמיד אחרי שהוא נתן את הבהמה, הוא צריך לגבות את הכסף? אולי הוא קודם גבה את הכסף ורק אחר כך נתן את הבהמה, ואז אם כן הוא זה שרוצה להחזיק במעות, והוא צריך להביא ראיה בשביל להחזיק. זאת אומרת, במילים אחרות, אם תמיד אתה אומר שהמוכר הוא זה שצריך להביא ראיה, למה אתה קורא לו המוציא מחברו? מי אמר שהוא צריך להוציא? אולי כבר הכסף אצלו ורק הוא צריך להוכיח שהכסף אמור להישאר אצלו. אלא מביאה הגמרא כעת את דבריו שאמר רמי בר יחזקאל, אחיו של רב יהודה, שגם הוא היה תלמיד של שמואל. הוא אמר, הוא חולק על אחיו, והוא סובר שדעתו של שמואל היא אחרת. והוא אומר ככה, כי את הרמי בר יחזקאל אמר, אל תצייתו, לא תצייתינו לעני כללי, לאותם כללי דינים, דקייל שכלל יהודה, רב יהודה, אחי משמי דשמואל, לעניין המחליף פרה בחמור, אלא שמואל אמר אחרת, אחי אמר שמואל, כל שנולד הספק ברשותו עליו להביא את הראיה. והרי, אחרי שבעל החמור משך את הפרה, אחר כך החמור נמצא מת, כבר הוא היה ברשות בעל הפרה, כי בעל החמור כבר משך את הפרה, הפרה הייתה ברשותו, ועכשיו החמור נמצא ברשות בעל הפרה. אנחנו תולים שהראות הייתה ברשותו, ובאל,
כנראה החמור מת אחרי שבעל החמור משך את הפרה, ולכן בעל הפרה מפסיד. ותענה תונה קלה. התנה שמסייע לנו זה אותו תנה של המשנה שעוסקת בעניין קלה שנמצאו בה מומים. אבל לא כמו שאמרנו קודם, ששמואל סובר כמו רבי אלעזר שהמשנה תחילתה היא כמו דעתו של רבי יהושע שהולך אחרי חזקת ממון, וסופה זה כמו דעתו של רבן גמליאל שהולך אחרי חזקת הגוף. לא, אלא כמו שתירץ רבה, שכל המשנה היא כמו דעתו של רבן גמליאל, ומי שנמצא הראותה ברשותו הוא זה שצריך להביא ראיה. ולכן אם הקלה הייתה בבית אביה, אנחנו אומרים שהמומים נולדו בבית אביה לפני הקידושין, ואביה צריך להביא ראיה. אם הוא רוצה לומר שהם נולדו אחר כך, ואם המומים נולדו בבית הבעל, אחרי הנישואין, אנחנו אומרים ששם נמצאו, שם נולדו. והאב נאמן לומר שבזמן הקידושין לא היו את המומים האלה. אם כן, אותו דבר גם לעניין החמור, איפה שהוא נמצא בזמן הראותה, שהורה החזקה שלו, אנחנו תולים שאז הוראה החזקה שלו, ומכיוון שאנחנו מצאנו אותו מת רק אחרי שהוא בא לרשות בעל הפרה, אז אנחנו אומרים שכנראה אז הוא מת, אחרי הקניין, ובעל הפרה מפסיד, עד שהוא יוכיח כמובן, אם בעל הפרה יביא הוכחה שהחמור מת, לפני הקניין, אז הוא ודאי יזכה בפרה שלו. והגמרא קושיה מאותה ברייתא שהבאנו קודם, מי טבעי מחט שנמצאת בעובי בית הכוסות וכולי, ושם נאמר שאם יש ספק אם הטרפה נעשתה לפני הקניין או אחרי הקניין, המוציא מחברו עליו הראיה. והיא דלא יעיב טבח דמי, אם הקונה לא שילם, אז אם כן, הוא המוחזק בכסף, הלוקח. והמוכר שהוא בעל הבהמה, הוא המוציא, בא אלי עיתוי ראיה, הוא צריך להוכיח שבזמן הקניין היא לא הייתה טרפה. ואז הוא מפיק, הוא מוציא את מעותיו מהקונה. ואם הוא לא יביא ראיה, הקונה יישאר מוחזק בכסף. והמאי, למה לא נאמר כאן כמו שמואל? כי הרי כאן ספיקה ברשות טבחית יליד, הרי אחרי שחיטה נולד הספק, כי אז מצאנו את המחט. אז אולי נתלה, כמו שאנחנו אומרים לפי דעתו של שמואל, תולים איפה שנמצאה הראותה, איפה שנמצא הספק, שם הוא נולד כנראה. אז אם אתה רואה שזה נמצא אצל הקונה, אצל השוחט, על הטבח, כנראה שאצלו היא נהייתה טרפה. אז אם כן, למה בעל הפרה, למה המוכר, בעל הבהמה, צריך להביא ראיה ולהוציא את הכסף? אדרבה, שהקונה יביא ראיה וישאיר אצלו את הכסף, כי איפה שנמצא הספק, כנראה שם נולד הטרפה. מתרץ את הגמרא, אין הכי נמי, אתה צודק באמת. מכיוון שהספק נמצא אצל הקונה, אצל הטבח, הוא זה שמפסיד. ומדובר פה דייב טבח דמי, שהטבח כבר שילם, והוא בא להוציא מהחברו, הכוונה מהמוכר, והוא צריך להביא ראיה, מכיוון שהספק נולד אצלו, אצלו נמצא המחט, אצל הקונה. אז כנראה שכשהוא קנה את הבהמה, היא לא הייתה טרפה. ואם הוא רוצה להוכיח שהייתה טרפה, כשהוא קנה אותה לפני הקניין, היא כבר הייתה טרפה, הוא צריך להביא ראיה. שואל דגמרא, מה היא פסקה? מי אמר שהוא זה שמוציא? מי אמר שהקונה הוא זה שמוציא? הרי בכל מקרה הקונה צריך להביא ראיה, כי הספק נולד אצלו. אז יכול להיות שהוא עדיין לא שילם, ואם כן, הוא המחזיק שלא רוצה לשלם לחברו, ובכל זאת יצטרך להביא ראיה. למה קוראים לו המוציא מחברו? מי אמר שמדובר פה שהוא כבר שילם, והוא רוצה להוציא קונה את הכסף בחזרה? מתרץ את הגמרא, מה אתה חושב שהמוכר הזה הוא בטלן? הוא ישחרר את הבהמה לפני שהוא קיבל כסף? מה פתאום? סתם הדמילטה, סתם ככה בעסקים, כמה דלא יאיב איניש זוזי, עד שהלוקח לא משלם את הכסף, לא יאיב איניש חיבתה. המוכר
סוחר ממולח לא ייתן לו בחיים את הבהמה. ובדרך כלל כשיש ספק, מי שמוחזק במעות זה המוכר, הוא כבר קיבל את התשלום, והלוקח שברשותו נולד הספק, הוא באמת מוציא מחברו, ועליו באמת הראיה. למדנו במשנה, וחכמים אומרים, במה דברים אמורים? שאם נמצאו מומים, הבעל יכול לטעון שהוא לא רוצה לשלם כתובה, וזה מקח טעות, במומים שבסתר. אמר רב נחמן, יש לי דוגמה של מומים שבסתר, ונכפה. רש"י כותב שזה חולי, שמחמת החולי, שממנו החולה נופל לארץ, ומדברים פה על כזה סוג מחלה, שיש זמן קבוע מתי החולה נופל. יש לו איזשהו, יש לו זמן מסוים שזה תמיד קורה לו באותו זמן. זה כמומים שבסתר דמי. למה? כי היא יכולה תמיד, אותה אישה יכולה תמיד בזמן ההוא שאמורה ליפול, להסתתר שאף אחד לא ידע שיש לה את המחלה הזאת. והנה מילי, מתי אני אומר שזה נקרא מום שבסתר? זה קביעה לי זמן, שיש זמן קבוע מתי החולי הזה מגיע. אבל אם לא קביעה לי, אם אין זמן קבוע, אלא כל פעם נופלת בזמן אחר, זה כמומים שבגלוי דמי, זה נחשב כמו מום שבגלוי, כי היא חייב להיות שפעם היא נפלה לעיני כולם, כי היא לא יכולה לכוון תמיד להיות באותו זמן במקום סתר שלא יראו, אז אם כן, אנשים יודעים מזה, אם כן, זה נחשב מום שבגלוי, והבעל היה צריך לדעת מזה. עד כאן, דף ע"ו.